ערב טוב, נשים יקרות. בואו נברך בעזרת השם, שלכולנו יהיה זכות בעזרת השם לקדם פני משיח צדקנו ברחמים, מורי במראה בימינו, אמן. אליהו נביא, אליהו תשפיליה ולידי במראה, אבן שלך דוד אליהו נזכור לטוב. שנזכה בעזרת השם לראות בבניין בית המקדש השלישי במראה בימינו, אמן. כי עין בעין יראו בשוב אדוני ציון. אתה תקום תרחם ציון, כי עת לך ננה כי בא מועד. השיבנו אדוני אליך ונשוב החדש עמנו כקדם. ונזכה לעלות ארץ ישראל כנפי נשרים ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו. השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. וכל מה שאנחנו עושים זה בשם כל ישראל בעזרת השם. השיעור הוא לא נשמת כל הקורבנות שנרצחו בצורה אכזרית על ידי המחבלים, שהשם מקום דמם, עליהם השלום, תהי נשמתם צורה בצורה חיים, והשם מקום דמם עבור כל החיילים שמתו, עליהם השלום, תהי נשמתם צורה בצורה חיים, השם מקום דמם, בעזרת השם, השיעור לרפואה של כל הפצועים, לכל החטופים, שהקדוש ברוך הוא יחזיר את כל החטופים עכשיו, ביחד בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו לעשות תשובה שלמה מעומק דליבה, כמו שהוא רוצה שנעשה תשובה שלמה בעזרת השם, בלב טוב ושמח. שהקדוש ברוך הוא ייתן רפואה שלמה לכל הפצועים ולכל חולי עמו ישראל, נפשית וגופנית, וביניהם בעזרת השם, ליונה בת שר הזוהר, יעקב בן שר הזוהר, דבורה בת שרנה, שרה בת מלכה, תקווה בת תורזה, איילת בת גאולה, לאה בת פריידה, שרה רחל בת חסידה שרה, רחל חיה בת לאה שרה, בעזרת השם רפואה שלמה, ולילו נשמת גם זילפה זינה בת מזל, עליה השלום תהי נשמתה צורה בצרכים. ובעזרת השם רפואה שלמה גם לילדים הקטנים, לילד לוי ולילדים סלי שרה בת סיוון, היא ב-ICU, בבקשה תתפללו בשבילה, היא רק תינוקת שנולדה, ולרפואה שלמה של ארי שמעון בן מיטל מזל, הוא גם תינוק בן 10 חודשים, ורפואה שלמה של התינוקת שרה, ורפואה שלמה של התינוק אברהם בן רחל, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, ובעזרת השם לכל הבריאים, מי שבריא, שהקדוש ברוך הוא ימשיך את בריאותו נפשית וגופנית בעזרת השם, ונזכה לעשות רצונו כרצונו בעזרת השם. בנות יקרות, השבת הזאת, שבת מברכים ראש חודש ניסן, אני רוצה להזכיר לכולם שמאוד חשוב לקרוא תהילים, בייחוד בשבת הזאת. אני מזכירה לכם, התהילים מחולקים לחמישה ספרים, מחולק לשבעה ימים, אבל הם מחולק לחמישה ספרים, במקביל לחמשת חומשי תורה, בראשית שמות ועיקר במדבר דברים, ולכן מי שקורא תהילים, כאילו קורא בחמישה חומשי תורה. יתרה על כן, אם אתם הולכות לבית כנסת והתהילים מחולק, תבוא עליכן הברכה. אם אתם לא יכולות ללכת לבית כנסת ואתם קוראות את כל התהילים בבית, אפשר לחלק בין בני הבית. ואם אתם לא, קשה לכם לקרוא את זה לבד, אפשר לחלק לפני שבת עם בני משפחה, עם חברים, וביחד כולם יקראו בשבת כל אחד בבית שלו, וביחד סיימתם ספר תהילים. ותדעו לכם שמצווה שעושים אותה כמה אנשים, אומרים חזל שזה נחשב, עושים אותה ביחד כמה אנשים, זה נחשב כאילו כל אחד ואחד מהשותפים למצווה עושה אותה בנפרד. אז בסייעתא דשמיא זה זכות מאוד גדולה. זה, השבת הזאת היא שבת, גם פרשת שמיני, מוצאים שני ספרי תורה, מוצאים שני ספרי תורה השבת, מהאיכל, אחד בשביל פרשת שמיני, בחומש ויקרא, והשני פרשת החודש, זה שבת פרשת החודש, מחומש שמות, פרשת בו, בסייעתא דשמיא החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. שזה חודש ניסן דאורייתא, הוא ראש החודשים, דרבנן זה חודש תשרי, ודאורייתא זה חודש ניסן, בנות יקרות, ואנחנו
ואנחנו רואים שרבי, יש מחלוקת במסכת ראש השנה בין רבי אליעזר לרבי יהושע. רבי אליעזר אומר שתשרי זה ראש, שהקדוש ברוך הוא ברא את, יצא לברוא את העולם בחודש תשרי, ורבי יהושע אומר שרצה הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם בחודש ניסן. ואלה ואלה דברי אלוקים חיים, כי זה במחשבה וזה במעשה בסייעתא דשמיא. אז אנחנו רואים מדוע השם קורא לחודש ניסן ראש החודשים, אב החודשים, לכן הוא בחודש האביב, ולכן עם ישראל יש להם גם, אנחנו השנה שנה מעוברת, צריכים לעבר שנה, כי אנחנו קובעים את החודש על פי הירח והאומות העולם על פי השמש, ובכדי להדביק את הפער שיש בין הסיבוב של של השמש סביב כדור, סביבו של כדור הארץ סביב השמש, או וייס ורסה, או של השמש סביב כדור הארץ, זה באמת אותו דבר. או אז בכדי להדביק את הפער הזה, אז אנחנו צריכים להוסיף עוד חודש. ואז יש לנו שנה מעוברת, הלל עשה את למשך 19 שנים, קבע כל 19 שנים, יש חלוקה שבאיזה שנה מוסיפים חודש, זה חודש אדר ב' בסייעתא דשמיא, ודיברנו על זה בסייעתא דשמיא. אז בנות יקרות, אנחנו רואים חודש ניסן, חודש הגאולה, בניסן נגלו ובניסן עתידין להיגאל, ולכן בכדי שאנחנו נזכור שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה, ועל מנת שנקבל את התורה במעמד הר סיני, ונקבל את התורה, התורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, ונקבל את בלשון חמישית של גאולה, והבאתי בפרשת בירה שהקדוש ברוך הוא מביא לעם ישראל את ארץ ישראל, מורשה שנתן הבטחה לאברהם, יצחק ויעקב, שהילדים שלהם הם אלה שיקבלו את ארץ ישראל, וזו מורשה. פעמיים במקרא כתוב מורשה, אחד זה מורשה כנגד ארץ ישראל, פרשת בירה, והבאתי אתכם אל הארץ אשר הבטיח הקדוש ברוך הוא לאברהם, יצחק ויעקב, מורשה זה ארץ ישראל. ותורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, זה הפעם השנייה. זאת אומרת שארץ ישראל ותורה זה מורשה לעם ישראל, ולכן הקדוש ברוך הוא, אנחנו מוצאים שני ספרי תורה, והקדוש ברוך הוא, וזה ממש שבת מברכים, חודש, ראש חודש ניסן. ראש חודש ניסן יש לנו יום אחד, זה יום שלישי, מתחיל ביום שני בלילה. ובחודש ניסן אנחנו תמיד כרגלנו בקודש, האריז"ל אומר, מדוע עם ישראל מתפללים בין הנהנים, כן, אנחנו יודעים לכוון בשם של הקדוש ברוך הוא. והשם, אנחנו יודעים ששם השם יוד קי וו קי, למה נקרא חודש חודש? כי אנחנו יודעים שיש יוד בית צירופים לשם השם, לשם השם יוד קי וו קי, והצירוף יוד קי וו קי זה לחודש ניסן. מופיע בתהילים פרק צדיק וו, שם כתוב יגל השמיים, רק רגע, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ישמחו השמיים ותגל הארץ, הראשי תבוד, ישמחו מתחיל ביוד, השמיים בהי, ותגל בוו, והארץ בהי, זה יוד קי וו קי, שם השם. זה יקרה כשמשיח יהיה פה בעזרת השם, ישמחו השמיים ותגל הארץ בעזרת השם, כי אז יתגלה אורו של הקדוש ברוך הוא בעולם, השכינה תתגלה בעולם, וכולם ידעו שהשם הוא האלוקים בעזרת השם. אז אנחנו רואים שמדוע נקרא חודש חודש, מאחר ויש י' ב' צירופים של השם י' ק' ו' ק', שם החסד של הקדוש ברוך הוא, י' ק' ו' ק' בגימטרי זה 26 כפול 12 זה 312, 312 זה שין י' ב', 300 זה שין, 10 זה י' ו-2 זה ב', שין י' ב' זה כמניין חודש, ח' זה 8, ד' זה 4, שין זה 300 כמניין חודש. ולכן ביום שבת כל הצירופים של הקדוש ברוך הוא, כל י' ב' צירופים של הקדוש ברוך הוא נמצאים מעלינו, מגיעים בשבת. והרי אנחנו יודעים שכל חודש יש צירוף אחר, ואיפה אנחנו מכוונים בצירוף? מכוונים, לא מוציאים מהפה, רק מכוונים בראייה בתפילת 18 של מוסף של ראש חודש. אומר את זה דוד המלך, כי בי חשק והפלטהו, אסגבהו, כי ידע את שמי, יקראני בעיניו.
איזה שם, מכוון בשם של הקדוש ברוך הוא לאותו חודש, כנגד 12, 12 צירופי שמות של הקדוש ברוך הוא י' ו' ו' גם 12 צירופי שמות של שם השם אהיה, אשר יהיה שם התשובה של הקדוש ברוך הוא שנתן למשה רבינו, וכנגד 12 שבטים, כנגד 12 מזלות, כנגד 12 שעות של היום, 12 שעות של הלילה ו-12 חודשים. אז בסייעתא דשמיא אנחנו רואים שחודש שין זה 300, ח' זה 8, ב' זה ד' זה 4, ביחד זה 312 כמניין 12 פעמים שם השם י' ק' ו' ק'. לכן נקרא חודש. ואז בשבת, מאחר וכל ה-12 צירופים נמצאים, אנחנו עושים קידוש. עם מה אנחנו עושים קידוש? אנחנו עושים קידוש עם כוס ועם יין. קידוש על היין, בכוס. כוס, חף, זה... חף, זה 20, וו זה 6, סמך זה 60, זה 86. יין, י' זה 10, עוד י' זה 10, נון זה 50, זה 70, 86 ועוד 70 זה 156, זה 6 פעמים י' ק' ו' ק', 6 פעמים 26, שם השם של חסד, זה 156. ואז, בנות יקרות, אנחנו, זה בעצם השם יוסף. יוסף זה 156, י' זה 10, ו' זה 6, סמך זה 60, פ' זה 80, זה יוסף, ברוך השם, זה 156. אז זה מבטל קנאה, כי קנאה זה 156. כי קוף זה 100, נון זה 50, א' זה 1, ה' זה 5, זה 156. בנות יקרות, אז יש לנו 6 פעמים שם השם, אבל אז איפה השש האחרים? זה לחם משנה, לחם. משה רבנו ציווה על עם ישראל לקחת ביום שישי מהמן לחם משנה, כי ביום שבת לא ירד המן. לכן לחם, למד זה 30, ח' זה 8, מם זה 40, זה 78. 78, לחם משנה, שני לחמים, שתי חלות, שני לחמים, זה 78 כפול 2, זה 156. אז גם פה יש 6 שמות של, 6 שמות של הקדוש ברוך הוא י' ק' ו' ק', אז 6 ועוד כוס יין ולחם משנה, ביחד זה 12 שמות של הקדוש ברוך הוא, בביצה שאנחנו אוכלים בשבת, וכולם אוכלים ביצה בשבת, אומר האריז"ל, מה זה ביצה? זה סימן הדמילטה. כולם אוכלים בשבת ביצה, אם זה בצ'ולונד, אם זה בחמין, אם זה בג'חנון, כולם אוכלים ביצה. ביצה זה ראשי תיבות י' בצר ופי השם. הסימן הדמילטה, כמו בראש השנה, שטובלים בדבש, יהיה לנו שנה מתוקה, אנחנו אוכלים ביצה, אנחנו רומזים לקדוש ברוך הוא השם, שכל השכינה, שהבית שלנו יהיה מקדש מעט. זאת אומרת, כלי לקדוש ברוך הוא, לשכינה של הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו רואים בעזרת השם, זה בניסן יגלו ובניסן עתידין להיגאל בסייעתא דשמיא. אני לא אכנס לזה עוד עכשיו בעזרת השם, נתנו על זה שיעורים, אני רוצה ללכת לפרשת שמיני. אז קצת דיברנו על פרשת החודש, שתבוא, שבא לנו לטובה, שבת פרשת החודש, ואנחנו עכשיו הולכים לשמיני, ואנחנו נדבר על ידי מעם לועז והמדרש בעזרת השם בסייעתא דשמיא. אז אנחנו יודעים שהיום השמיני והיא ביום השמיני זה ראש חודש ניסן. מה קרה ביום השמיני? אנחנו הולכים למדרש, אומר המדרש ככה, אותו יום, היום השמיני של הקדשת אהרון הכהן ובניו לכהונה, תדעו לכם שלפני יום השמיני, 7 ימים, משה רבינו לוקח את כל החלקים של המשכן שכל עם ישראל עשו, ומרכיב את המשכן, ומקריב קורבנות בתוך המשכן, ובסוף היום מפרק את המשכן. כל יום משה רבנו מרכיב, מעלה קורבנות, כמו כהן גדול, ומפרק את המשכן. עד שהגיע היום השמיני. אז אותו יום, היום השמיני להקדשת אהרון ובניו לכהונה, נטל, כי לפני כן מי שהיה מקריב את הקורבנות זה הבכורות, אבל עד אז הבכורות, אנחנו זוכרים שיעקב אבינו לקח את הבכורה מעשיו בכדי שהוא יקריב קורבנות ויוכל לכפר על העולם, כי עשיו היה ספוג בחטאים. ואנחנו רואים שאותו יום, אומר המדרש, מדרש רבה אומר נטל 10 עטרות, זכה להיות ראשון לעשרה דברים, ראשון למעשה בראשית, בנות יקרות. זה היה ראשון למעשה בראשית, כי זה היה ביום ראשון של השבוע, ביום ראשון של השבוע, כנגד חסד. זה ראשון למעשה בראשית. ראשון לנשיאים,
מכילה, רק שנייה. מכילה, אני כבר חוזרת. רק רגע. אז היה, אמרנו ראשון למעשה בראשית, כי זה היה ביום ראשון של השבוע. ראשון לנשיאים, להקרבת הנשיאים לחנוכת המזבח. ראשון לכהונה, לעבודת הכהנים, שלפני כן נעשתה עבודת הכהנים, כמו שאמרנו, על ידי הבכורות. ראשון לעבודה, לקורבנות ציבור. אנחנו נראה עוד מעט איך הקריב אהרון הכהן את הקורבן בשביל עצמו, כמו שעושים ביום הכיפורים. קודם לעצמו, בכדי שהוא יוכל לחפר על עם ישראל. ואחר כך הגיע קורבנות ציבור. ראשון לירידת האש, פעם ראשונה שירדה האש, מהשמיים. ראשון לאכילת קדושים, זאת אומרת בשר הקורבנות, שמאותו יום הקפידו כלומר, מאותו יום הקפידו לאכול אותו לפנים מן המחיצה. ראשון לאיסור הבמות, זאת אומרת שאסור להקריב קורבנות במקום אחר, אלא אך ורק באוהל מועד. ראשון לשכון בישראל, שמאחר וירדה האש משמיים בסייעת הדשמי ירידת האש, אז היה, שרתה השכינה על עם ישראל. ראשון לברך את ישראל ברכת הכהנים. כשגמר אהרון הכהן להכין את הקורבנות, הוא בא ואחר כך ברך את עם ישראל בברכת הכהנים. זו פעם ראשונה שברכו את עם ישראל בברכת הכהנים. ראשון לחודשים, כי זה חודש ניסן. חודש ניסן זה א' ניסן, והוא נקבע להיות ראש החודשים, ולכן הוא בזמן האביב, אביב אב י' בית חודשים. לכן בנות יקרות, אנחנו רואים מאחר ובו נעשתה יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא קבע אותו לחודש ראשון דאורייתא, חודש ניסן בעזרת השם, אב כל החודשים. ולכן ניסן, שזה מלשון ניסים, כי ניסן בגימטריה שווה ניסים, נון זה 50, י' זה 10, סמך זה 60, עוד נון זה 50, זה 170, זה טוב דקדושה, כי 170 זה 17 כפול 10, 17 זה טוב, זה 17 זה מניין שם הדעת של הקדוש ברוך הוא, שם קפיצת הדרך של הקדוש ברוך הוא, בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ, את א', מתחיל באלף, השמיים בה', ואת ובב, והארץ בה', ביחד זה כמניין 17, א' זה 1, ה' זה 5, עוד ו' זה 6, וה' נוסף זה 5, ביחד זה 17, זה שם הדעת של הקדוש ברוך הוא. אז דעת דקדושה זה חודש ניסן, כי בחודש ניסן ידעו שהשם הוא אלוקים. כל הניסים מעל הטבע. ידעו שאם יש בירה, יש מנהיג לבירה, השם הוא האלוקים. אז בואו נמשיך בסייעתא דשמיא. אנחנו רואים שמה אומר משה רבינו לאהרון הכהן. משה רבינו אוסף את עם ישראל ויהי ביום השמיני ואין ויהי עליהם מלשון צער, כי ביום השמיני גם מתו שני בניו של אהרון נדב ואביהו. וכתוב ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון. למה קרא לו לאהרון? מאחר ואהרון בא וראה בתוך האש, הוא הדליק בקורבנות, הוא פחד להתקרב, מאחר והוא חשב שהוא לא ראוי להיות כהן גדול, הוא לא ראוי לעשות את עבודת השם, מאחר והוא היה חלק מחטא העגל, וכל המטרה של אהרון הכהן היה לעכב את הערב רע מלכתו בעגל, עד שירד משה רבנו מהר סיני עם שתי הלוחות, עם שני הלוחות, ולכן, אבל עדיין זה חלק, הוא חלק מחטא העגל. אבל אם הוא לא היה חלק מחטא העגל, הוא לא יכול לכפר על עם ישראל. ולכן, בנות יקרות, הוא קורא משה רבנו לאהרון, לבניו, לזקני ישראל, והוא אומר לאהרון, לקחת עגל בן בקר לחטאת, ואי לעולה תמימה, והקרב לפני השם, קודם כל לכפר עליך. וזה עבודת הכהן ביום, הכהן הגדול ביום הכיפורים. קודם לכפר עליו על בני משפחתו. אז אנחנו רואים שהוא לקח בקר, שזה כנגד העגל, בן בקר שזה עגל, לחטאת, על מנת לכפר על חטא העגל, שהשם יכפר לו על חטא העגל, ולקח אי לעולה תמימה, להזכיר לקדוש ברוך הוא את יצחק, שהסכים להיות עולה תמימה על המזבח לכפר על עם ישראל, והקדוש ברוך הוא הראה לאברהם אבינו, שלח מלאך והראה לו את האיל, ולקח את האיל בקרבו במקומו,
ואל בני ישראל תדבר לאמור. ואז הוא אומר לו, עכשיו מתחילות קורבנות הציבור. קודם הוא נתן קורבן, קורבן חטאת, שזה עגל, כנגד חטא העגל, וקורבן עולה, שזה איל, כנגד יצחק אבינו, להזכיר את הזכות של יצחק ואברהם אבינו. ועכשיו הוא אומר לבני ישראל, שיקחו שעיר עיזים ושעיר עיזים על מנת לכפר לעם ישראל על החטא שמכרו האחים את יוסף לישמעאלים ולאורחת מדיינים, אורחת ישמעאלים ומדיינים, על שמכרו את יוסף ולקחו את הכותונת שלו ולקחו שעיר עיזים וחתכו אותו וטבלו את הכותונת בדם, ואמרה ואמרו לאביהם יעקב שטרוף טרפה חיה את יוסף. אז זה שעיר עיזים לחטאת, ועגל וכבש בני שמת מינים לעולה. אז העגל זה על מנת לכפר על חטא העגל, והכבש להזכיר לקדוש ברוך הוא שיצחק בא כמו כבש על המזבח לכפר על עם ישראל. ושור ואי לשלמים, זאת אומרת קורבן שלום, שהשם יביא שלום עלינו ועל כל עם ישראל, וגם מנחה בלולה בשמן, וגם קורבן מנחה נתנו. ואנחנו רואים שכולם מחכים שתרד אש מן השמיים שתאכל את כל הקורבנות, כי אהרון הכהן שם אש משלו. עכשיו צריך שתרד בכדי שיראה שיש הסכמה שהשכינה תשרה על עם ישראל. ובא אהרון לפני משה ואמר לו, אולי השם לא שמח בקורבנות שלי, אולי הוא לא מחה לי. ואומרים שהיצר הרע הראה לו את העגל בתוך האש, שיחשוב שהקדוש ברוך הוא לא מחה לו, ויהיה לו ספק בעבודה שלו לקדוש ברוך הוא. ואז בא, ואתם יודעים ספק זה עמלק, שווה עמלק. ואז בא משה ונכנס עם אהרון לאוהל מועד, והשתחוו לפני הקדוש ברוך הוא, והתפללו לקדוש ברוך הוא, ואיך שיצאו ברכו את עם ישראל שלהם ברכה, שהשכינה תשרה בכל מעשי ידיהם, והקדוש ואינו המשם אלוקינו. ואז הקדוש ברוך הוא הוריד אש משמיים, וכולם, כל העולם, ועם ישראל, וכל העולם ידעו שהקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל, והוא שורה בקרב עמו ישראל. כמה ברוך השם זה יפה. אז אומר המדרש דבר מאוד יפה. בכל המקרא כולו מצינו 12 פעמים, בכל התנך, 12 פעמים שירדה אש מן השמיים. ומופלא הדבר שבמחצית אחת של המקרים הייתה ירידת האש לטובה, ובמחצית אחרת של המקרים הייתה ירידת האש לא לטובה. אז בואו נסתכל על השישה מקרים הראשונים שירדה אש לטובה. המקרה הראשון, ביום השמיני למילואים ירדה אש מן השמיים ושרפה על המזבח את העולה ואת החלבים, את כל חלקי החיות, החיות הכשרות שהועלו לעולה. והיה זה עוד לבני ישראל שכל הקורבנות התקבלו לפני השם, ושנתרצה השם לבני ישראל, ושהשכינה שורה במחנה ישראל. בעזרת השם שנזכה לזה עכשיו במהרה בימינו אמן. הפעם השנייה הייתה קורבנו של גדעון. גדעון היה עובד את השדה, והוא היה משבט מנשה. ואנחנו רואים שבאותו זמן המדיינים נכנסו לארץ ישראל ולקחו את כל התבואה של היהודים, והגיעו עם ישראל עד למצב של רעב. וגדעון היה צועק לקדוש ברוך הוא בשדה, ריבונו, והוא לא היה נביא, והוא לא היה בן של נביא, הוא היה משבט מנשה. והוא אומר לו, ריבונו של עולם, אני זוכר שאבותיי אמרו לי שעשית ניסים לעם ישראל כל כך גדולים, והוצאת אותם ממצרים, והצלת אותם מפרעו, והם היו בתוך ממתת שערים של חוסר טהרה. השם, תציל אותנו עכשיו. נגלה אליו מלאך השם ואמר לו, השם שלח אותי אליך, ובזכות דבריך, הזכות שמצאת לעם ישראל, תלך ותילחם במדיינים ואתה תנצח, השם ממך. וגדעון רצה לדעת אם באמת זה מלאך השם, זה בספר שופטים פרק ו', אם זה באמת מלאך השם. אז סתם הקריא קורבן לקדוש ברוך הוא, והמלאך עם אש שירדה משמיים, המלאך דאג שכל השמש ירדה ושרפה את כל הקורבן. ועל ידי זה ידע גדעון שזה באמת שליח מהשם, והלך ונלחם ובאמת בסייעתא דשמיא הציל את עם ישראל.
אחר כך אנחנו ממשיכים בספר שופטים, פרק י' ג', אנחנו הוריו של שמשון הגיבור, שהיה משבט דן. מנוח, אנחנו יודעים שאשתו של מנוח נמצאת בשדה ומופיע מלאך לפניה ואומר לה שאין להם ילדים, הם עקרים ואין להם ילדים, ואומר לה יהיה לך ילד, והילד הזה יהיה נזיר מבטן, ואסור שישתה יין ואסור שיחתוך את השיער, הוא לא יכול לגזור את שיערותיו. והיא שומעת את זה, והוא אומר לה שלא לשתות יין ולאכול רק מאכלים כשרים. אנחנו בפרשת שמיני מדבר על מאכלים כשרים, ואומר לה את זה, והיא באה לבעלה ומספרת לו, אמר בעלה שהוא רוצה, כשהוא מגיע עוד הפעם, שהיא תקרא לו, כי הוא לא מאמין שזה מלאך. וכשהוא עוד פעם נגלה לפניה המלאך, והיא קורא לבעלה, ומנוח לא יודע עדיין שזה מלאך, והוא אומר לו, אתה יכול לומר לי מה שאמרת לאשתי? אז הוא אומר לו, מספר לו, שיהיה לו בן שהוא נזיר מבטן, ושאסור לו לשתות יין, ושאסור לו לגלח את שערותיו, ואשתו כמובן כשהיא בהיריון אסור לה, היא צריכה רק מאכלים כשרים ולא לשתות יין. ואנחנו רואים שמנוח מקריב קורבן, כאילו להגיד תודה, מקריב קורבן, ועולה אש בנוכחות מלאך השם, יורדת משמיים, ומלאך השם עולה עם האש הזאת חזרה השמיימה. אז אנחנו עכשיו הולכים לפעם הרביעית שיורדת משמיים האש, קורבנו של המלך דוד. אז המלך דוד ספר את עם ישראל כשלא היה צריך לספור את עם ישראל, ובעקבות זה בא המגפה. אנחנו סופרים דרך אמצעי את עם ישראל, לא סופרים ישירות את עם ישראל. אז או שמביאים מחצית השקל או שמביאים כבש, אבל לא סופרים ישירות את עם ישראל. ולמה? כי אז יש עין הרע דרך היצר הרע על עם ישראל, לא עלינו. ואז כשספר דוד המלך שלא היה נצרך לספור את עם ישראל, בעקבות זה באה מגפה על עם ישראל, וכל יום מתו 100 אנשים. ובעקבות זה גם באה 100 ברכות בכל יום שקבע דוד המלך. אז דוד המלך אומר, חנן לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, בבקשה. זה כתוב בדברי הימים חלק א', פרק כף א', בחבב. אז דוד המלך מבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו שלום תמחה לעם ישראל, הם לא אשמים, זה אני אשם. והשם שולח את הנביא גד, את גד הנביא, לומר לו שילך ויקנה את הגורן של ארנן היבוסי שבירושלים, בנות יקרות. ואז הוא בא ומציע לו כסף על עבור הגורן שלו, שיש שם חיטה, ואומר לו שהוא לא רוצה שום הנחה, הוא קונה את זה בכסף מלא. והוא מוכר לו את הגורן, ויש חוזה בין ארנן היבוסי לדוד המלך, שהוא קנה את הגורן. וכשהוא נכנס פנימה להקריב קורבן לקדוש ברוך הוא, הוא רואה שיש שם מזבח, והוא מבין שזה המזבח של האדם הראשון, של אברהם אבינו, כל הצדיקים הקריבו שם קורבנות. וזה בעצם, בנות יקרות, המקום של בית המקדש. מבין דוד המלך שזה המקום של בית המקדש. זאת אומרת שכל המקום, כולל הר הבית, כל המקום של בית המקדש שייך לעם ישראל, תבין ותקילים. אז בנות יקרות, הוא מקריב שם קורבן, ויורדת אש משמיים ומקבלת את הקורבן של דוד המלך ומוכלת לעם ישראל. הפעם החמישית שאנחנו רואים שורדת אש משמיים, זה בזמן של שלמה המלך, שהוא עושה חנוכת בית המקדש הראשון. דברי הימים חלק ב' פרק ז'. אז בנות יקרות, אנחנו רואים ששלמה המלך כל כך הרבה קורבנות הקריב, שהמזבח לא הספיק בשביל הקורבנות. ולכן היה צריך לשים את זה על הרצפה שליד המזבח, אבל הרצפה שליד המזבח לא מקודשת כמו שמקודש המזבח עצמו. והתפלל שלמה המלך לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא הוריד אש משמיים ואכל את כל הקורבנות, גם אלה שעל הרצפה. אז הנה עוד הפעם, ועכשיו הפעם השישית, זה במקרה של אליהו הנביא זכור לטוב, וזה בספר מלכים א', מלכים א', פרק י' ח' ופרק ל' ח' ול' ת'. כל הסיפור של אחאב, מלך ישראל, על 10 השבטים, הוא ואיזבל אשתו שתעבדת את הבעל, והרגה ורצחה את כל נביאי השם, חוץ ממאה שהחביא אותם עובדיה הנביא, שהיה גר אדומי,
והחביא אותם 50-50 בכל מערה, והיה מחלקל אותם, ואחר כך לקח הלוואות בשביל לחלקל אותם. ואנחנו זוכרים גם את הסיפור של אשתו, שאחר כך שהוא נפטר, רצה הבן של אחאב לקחת את שני הילדים שלה שהוא אצלו בארמון, כי ככה אמר, יהיה לו מזל, כי הם שני צדיקים, אבל, והיא לא הסכימה, שלא ילמדו עבודה זרה שם, ושלחו אותה, והלכה לקבר, הלכה לממונה על, על בית החיים, ושאלה, אמר לו, איפה נמצא עבדיה? אמרה לו, עבדיה שנקרא ירא השם. ואז הגיעה לציון שלו, ואמרה לו שיעזור לה, אמר לה, תלכי לאלישע הנביא, ואתם זוכרים, הלכה לאלישע הנביא, ואלישע אמר לה שהוא היה תלמיד של אליהו הנביא, ואלישע אמר לה, תחפשי כל הקדים שיש לך, גם השבורים, ומה יש לך בבית? אמר לו, יש תיקת עם קצת שמן. אמר לה, תאספי את כל הקדים, ותלכי לשכנות שלך ותאספי, תשלחי את הבנים שלך, ותסגרי מאחרייך את הדלת, כי יש ברכה במה ששמים מן העין, אין עין שורה עליו, אין עין הרע שורה עליו, ואז היא שפכה שמן לתוך הקדים, ובנות יקרות, היא הלכה ומכרה אותם, אמרה לו, מטר לחום, אמר לה, עכשיו יעלו המחירים של השמן, ותלכי תמכרי ותוכלי להחזיר את כל החוב, שלקח עובדיה בשביל לחלקל את המאה נביאים, נביאי השם, וגם תוכלי לחיות בכבוד את והילדים שלך. אז אנחנו, זה החלק של אחאב, אנחנו רואים עם עובדיה. עכשיו אנחנו רואים שאליהו נביא ברח מעובדיה ומאיזבל, כי רצתה איזבל להרוג אותו. ואתם זוכרים שכל הסיפור, דיברנו על זה בסייעתא דשמיא בשיעורים קודמים, שחיאל הלך ובנה את אהוב ואחאב לבנות את יריחו, שישוע ציווה לא לבנות את יריחו, כמי שיבנה אותה באבן הפינה שישים ימות בחורו, ועד שהוא יגמור את העיר, עד לא עלינו הקטן שלו ימות, וככה קרה לחיאל, והשם שלח את שלח את אליהו הנביא לנחם את חיאל, חשב שאולי יחזרו בתשובה, ואחאב ענה ביוהרה לאליהו הנביא שהגזרה של התלמיד התקיימה, והגזרה של משה רבנו לא התקיימה, של הרב לא התקיימה, כי הוא אמר בשמע ישראל שמי שלא, שאם אנחנו לא, היה אם שמוע תשמעו אל השם אלוקיכם, ואם לא תשמעו אז לא יהיה, השם לא יביא מטר על הארץ. אז אמר אליהו הנביא שלא יהיה מטר בארץ, והשם אמר לו, כל מה שתגזור אני מקיים. זה אחד המחשפות של הקדוש ברוך הוא. עכשיו אחרי 3 שנים, אחאב יוצא הוא ועובדיה הנביא לחפש, אולי יש איזה משהו להביא אוכל לבהמות ולאדם, ואז שולח הקדוש ברוך הוא את אליהו הנביא, ואומר לו ללכת לפגוש את אחאב. רואה אליהו הנביא את עובדיה הנביא, ואומר לו, לך תאמר לאחאב שאני רוצה לפגוש אותו. ואז הוא הולך ואומר לו, אני מספרת לכם בגדול את הסיפור, ואוספים את כל עם ישראל ואת כל נביאי הבעל. את כל הנביאים של עבודה זרה אוספים אותם. בא אליהו הנביא ולוקח 2 פרים תאומים, ואחד לבעל ואחד להשם. ושניהם זה גלגול של נדב ואביהו. שני הבנים פה בפרשת שמיני, שני הבנים של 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 אהרון הכהן. וזה שנפל בחלק של הבעל לא רצה ללכת, אמר, רק אם אתה אליהו תיקח אותי ביד ותיתן אותי אליהם, אני אלך. אמר לו, גם על ידך מתקדש שם השם. ואז הם מכינים מזבח, חותכים את הפר, ומתחילים מהבוקר עד אחרי צהריים להתפלל לבעל ולבקש ממנו שתרד אש מהשמיים ותראה שהוא באמת האלוקים האמיתי. הם מתפללים, הם רוקדים סביב זה, הם מרביצים לעצמם, ואליהו הנביא לועג להם ואומר להם, תצעקו יותר חזק, אולי הוא ישן, אולי הוא לא יודע מה אתם, לא שם לב למה שאתם עושים, אולי הוא ביזי, אולי הוא עסוק והוא אין לו זמן בשבילכם. והם מרביצים, יורד מהם דם מרוב שמרביצים לעצמם, ולא קורה כלום. ואז אליהו הנביא נהנה בשעת מנחה, ואז אליהו הנביא מתפלל לקדוש ברוך הוא, מכין את הקורבן על המזבח, בהר הכרמל, על המזבח,
לוקח 12 רבנים להזכיר את הזכות של 12 שבטים, עושה שביל ואומר לאלישע לשים בזה מים, והמדרש אומר שהוא שם את הידיים שלו, הרי לא היה מים, היה מעט מאוד מים, אז אליהו הנביא שם את הידיים שלו על השביל שהוא עשה מסביב למזבח, ואלישע היה שופך מים, והידיים של אליהו הנביא הפכו להיות כמו נהר, והכל התמלא מים. ואז עומד אליהו הנביא ומתפלל לקדוש ברוך הוא, ואומר שהקדוש ברוך הוא יראה לכל העולם, ויראה לעם ישראל ולכל העולם, שהשם הוא האלוקים, שהוא האלוקים אמיתי. ומיד יוצאת אש מהשמיים, ואוכלת את כל הקורבן, ואת כל העצים מסביב, ואת כל המים שנמצאים בתוך השביל שעשה, אליהו הנביא. ואז כולם, כל עם ישראל משתתחים, וצועקים לקדוש ברוך הוא, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. קידוש שמיים מאוד גדול. אז זה הפעם השישית שירדו, ירדה אש מן השמיים, וזה היה בהר הכרמל, בזמן של אליהו הנביא. אז בנות יקרות, יש עוד שישה פעמים שירדה אש, שש פעמים, סליחה, שירדה האש משמיים, וירדה לא לטובה. ואחת זה במיטה של נדב ואביהו. אנחנו נדבר על זה, מדוע, מה קרה. אחת זה במיטה של נדב ואביהו, שירדה אש משמיים, היא יצאה מקודש הקודשים והתחלקה לארבע חוטים של אש, וכל שניים נכנסו לתוך הנחיריים, שני נחיריים של נדב ואביהו ושני נחיריים של אביהו, שניים של נדב ושניים של אביהו, ושרפה אותה מבפנים, אבל לא נגעה לא בגוף ולא בבגדים. ומשה רבינו אמר למישאל ולצפן שילכו ויקחו את הגופות שלהם, והם יקברו אותם, והאחים שלהם אלעזר ואיתמר הכהן אמר להם להישאר בתוך האוהלים, ואביהם להישאר בתוך האוהל. הפעם השנייה, האש שהמיתה את המתעוננים במדבר, פרשת בעלותך, פרק י' פסוק א'. הפעם השלישית, זה האש ששרפה את 250 האנשים שהצטרפו לעדת קורח, פרשת קורח, פרק ט' ז'. אחר כך, פעמיים, וזה בספר מלכים ב', פרק א', פסוק י' ופרק י' ב', פסוק י' וי' ב', ופעמיים בזמן של המלך החזיה שרצה לתפוס את אליהו הנביא ולהרע לו, פעמיים כל החמישים ישלחו לחפש את אליהו הנביא, נשרפו על ידי השם. פעמיים שרפה אש משמיים, שר חמישים וחמישה. ובפעם השישית האש שנפלה מן השמיים ופגעה בצון ובנערים של איוב. איוב פרק א' פסוק ט' ז'. ועכשיו אנחנו חוזרים בסייעתא דשמיא, ואנחנו באים לראות מדוע שרפה האש את נדב ואביהו. מה עשו נדב ואביהו? אז בואו נסתכל, הם היו תלמידי חכמים מאוד גדולים, נדב ואביהו. אז מה הם עשו שקיבלו כזה דבר? אנחנו מסתכלים דרך המדרש וגם מעם לועז. אז אני רוצה להיחס דבר ראשון, כתוב שנכנסו שטויי יין, ולכן קיבל את פרשת שטויי יין אביהם אהרון הכהן. אבל אז אנחנו נדבר עוד רגע. קודם נתחיל שנכנסו, לא רחצו את רגליהם וידיהם. אז נאמר, אם נכנסו שטויים, אז לא שמו לב שהם לא רחצו את הרגליים ואת הידיים. כי כתוב, זה הלכה, בבואם אלו אל מועד, ירחצו מים ולא ימותו. זאת אומרת שאם לא רחצו, יש להם מיטה. לאחר מכן, על ידי שנכנסו מחוסרי בגדים, זאת אומרת שלא לבשו את מעיל תכלת בשעת העבודה. וכתוב, זה הלכה והיה אהרון לשרת ונשמע קולו ולא ימות, כי המעיל יש לו פעמונים קשורים אליו, ונשמע קולו ולא ימות. זאת אומרת שאם נכנסו בלי המעיל, אז יש להם מיטה, דין מיטה. ואחר כך, על ידי שלא לא נשאו נשים, הם לא התחתנו עם נשים, ולא היו להם בנים, כי כתוב, היה מת נדב ואביהו, ובנים לא היו להם. זה בחומש במדבר, פרק ג' פסוק ד', אז אנחנו רואים למה לא היה להם, לא היה להם בנים. אומר המדרש, אמר רבי לוי, שחצנים היו נדב ואביהו. זאת אומרת שהם, אני לא יודעת לקרוא לזה ממש גאווה, אבל הם לא מצאו לעצמם אישה מתאימה. למה? כי הם אמרו,
הרבה נשים יושבות עגונות וממתינות להם. זאת אומרת, לא שהן היו נשואות, עגונות מפחות שהמתינו להם להתחתן איתם. ומה הם היו אומרים? אחי אבינו, שזה משה רבנו, מלך. ואמרו, אחי אמנו, אמנו זאת אלישבע, אהרון הכהן התחתן עם אלישבע, אחי אמנו זה נחשון בן עמינדב, והוא נשיא שבט יהודה. ואבינו, כהן גדול, אהרון הכהן הוא גוהן, נבחר להיות גוהן, הקדוש ברוך הוא בחר אותו להיות כהן גדול. ואנו סגני כהונה, איזו אישה הוגנת לנו? אין אישה שמתאימה לנו. אז לכן הם נשארו בלי נשים, ואתם זוכרים אפילו חזקיהו המלך שאמור היה להיות משיח, מידת הדין כתרגה עליו, ובא ישעיהו הנביא ואמר לו שהוא ימות ולא יחיה, למרות שהוא יהיה צדיק עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא רצה לעשות אותו למשיח. למה? כי לא עשה פריאה ורבייה. ואנחנו ממשיכים דבר נוסף, במתן תורה, נדב ואביהו וכל הזקנים ושמין זקנים, הם עלו להר סיני למקום. עם ישראל היו מסביב להר סיני, אבל הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו שיכול לעלות את הזקנים שהם הסנהדרין, 70 זקנים, ואת נדב ואביהו יוכלו לעלות על ההר קצת במקום יותר גבוה, ליהנות מזיו השכינה. והם עלו והם נהנו מזיו השכינה, אבל לא רק לשם שמיים, אלא גם קצת לשם עצמם. ולכן דינם הייתה מיתה, כי לא ירני אדם בחי. היו צריכים הכל לשם שמיים. הרי משה רבנו לא הסתכל על השכינה, עצם את עיניו. בגלל שלא הביט, זכה לדבר עם הקדוש ברוך הוא פנים אל פנים. והבל, מדוע היה נגזרה עליו מיתה? כי הוא הסתכל בשכינה. אז אנחנו רואים, ולכן רק עכשיו התקיימה, כי לא רצה הקדוש ברוך הוא לבטל את השמחה של קבלת, מעמד הר סיני של קבלת התורה, ולכן דחה את זה עד לעכשיו. ואנחנו רואים שבחטא העגל נגזרה גזרה על אהרון הכהן, שלקח את הזהב וזרק את זה לאש, נגזרה עליו הגזרה שכל ארבעת ילדיו, לא עלינו, ימותו בעקבות חטא העגל. אבל משה רבנו שראה את הגזרה התפלל על אחיו, ואז חצי מהגזרה התבטלה, ואז רק שני בנים, שזה נדב ואביהו, הם אלה שמתו, וקרובי הקדש. ויתרה על כן, אומר מאמלואזל זה שאמרו, היו הולכים נדב ואביהו אחרי משה ואהרון, והיו אומרים, מתי ימותו שני זקנים הללו? היו אומרים אחד לשני, מתי ימותו שני זקנים הללו, ואני ואתה נניג את העדה, והן מה שיראו בליבם, והן מה שהוצאו מפיהם, היה כנגד השכל. אמר להם השם יתברך, אל תתעלה ליום מחר, כי לא תדע מה ילד יום, ונראה מי יקבור את מי. שכן, אל לו לאדם להשתבח ליום המחר, שאינו יודע מה יראה באותו יום עצמו. וזהו שאומרים הבריאות, רבים מהם, הגמלים הזקנים שנושאים אורותיהם של צעירים, שלעניין המוות אין הבדל בין זקנים לצעירים, והרבה צעירים לא עלינו מתים שלא בעוונותיהם, ואילו הזקנים מאריכים ימים, ולכן אל יהרר אדם בשררה לומר שכשימות פלוני יכנס אני במקומו, כי יענש על כך. אז תארו לכם. אז אנחנו רואים עכשיו דבר נוסף, אנחנו רואים שכל הקורבנות שלפני כן, שאמר משה לאהרון להקריב, היו בדיוק כמו שמקריבים ביום הכיפורים. ההבדל שלא הקריבו את הקטורת, שהוא לא שם את הקטורת, ואז נדב ואביהו שכתוב, אומר המדרש, התלהבו כל כך מעבודת השם שהייתה באותו זמן, וההתרגשות שהשכינה תשרה על עם ישראל, ושם ינחה לעם ישראל על חטא העגל, ויקבל בשמחה את הקורבנות של עם ישראל, ריח ניחוח היא של השם. אז בעקבות זה חשבו שהם ייכנסו לקודש הקודשים, כמו שעושה אהרון הכהן, כמו שעושה הכהן הגדול ביום הכיפורים, ויקריבו קטורת שם, כי זה כבר החלק הכי גבוה. ומה הם עשו? לא שאלו את אהרון, את אביהם, ולא שאלו את משה דודם, ושתו יין, ואז גם באמת לא חשבו, אז לכן גם כל היתר הדברים היו חסרים.
גם לא שטפו את הידיים ואת הרגליים, וגם לא באו עם המעיל, כל היתר בא בעקבות זה. ולכן כשנכנסו, יצא מקודש הקודשים אש, ושרפה אותה מבפנים. וכך האמת הוא, אבל שתדעו שלא יהיו צדיקים מאוד גדולים. ואז כתוב כך, ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחטתו, ויתנו בהן אש, וישימו עליה קטורת, ויקריבו לפני השם אש זרה אשר לא ציווה אותם. ותצא אש מלפני השם ותאכל אותם וימותו לפני השם. ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר השם לאמור, בקרובי אקדש. זאת אומרת, מיטה של צדיקים מכפרת על הדור. ועל פני כל העם אכבד וידום אהרון. ופה אנחנו רואים שאהרון בשקט. אהרון לא מגיב על זה, אלא הוא נשאר שותק, והוא לא מתלונן לפני הקדוש ברוך הוא, אלא הוא בבחינת כל דוד רחמנא לטב אביד, אין עוד מלבדו. זאת אומרת, ראוי שאדם, כתוב בשולחן ערוך, כתוב חייב אדם לברך את השם יתברך שמו גם על הרע, כמו שחייב לברך על הטובה, חייב לברך גם את השם על דבר שהוא לא טוב בשבילו, שנאמר ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מעודך, בכל מעודך, בכל מידה ומידה שהשם מודד לך. ועל זה אומר דוד המלך בתהילים פרק מ"ו פסוק י"א, באלוקים מעלל דבר, בהשם מעלל דבר. זאת אומרת שאני מעלל את שם השם גם כשהוא מודד לי במידת הדין שזה אלוקים לא עלינו, וגם כשהוא מודד לי במידת הרחמים שזה השם. יתרה על כן, ממשיך דוד המלך פרק ק"א בתהילים, אומר דוד המלך, חסד ומשפט אשירה לך השם הזמרה. חסד ומשפט, זאת אומרת כשיש חסד ומשפט, כשיש משפט שזה דין, אני שר לך, אשירה לך השם הזמרה. זאת אומרת שגם כשזה חסד וגם כשזה משפט, אני שר לך הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שבכל מידה ממידה שהוא מודד לך, בין מידה טובה, בין מידת פורנות, הווה מודה לו. מה הוא מברך על הווה מודה לו? בכל מידה ומידה שהקדוש ברוך הוא מודד לנו. אז אנחנו רואים כאן שרשי אומר שפרשת שטויי היין נתגלתה לאהרון הכהן על ידי הקדוש ברוך הוא ללא אמצעי, ללא משה רבנו, כי תמיד זה השם דיבר עם משה רבנו, משה רבנו אמר לאהרון ולכל הזקנים, ואהרון המשיך ולימד הלאה. אבל אנחנו רואים פה שישירות הקדוש ברוך הוא מדבר אל אהרון, וידבר השם אל אהרון לאמור, יין ושחר אל תשת, אל תשת, אתה ובנך, אתה ובניך איתך בבואכם אלו אל מועד, ולא תמותו חוקות העולם לדורותיכם. זאת אומרת שמתו על שתיית היין. אז אנחנו רואים כאן, בנות יקרות, בעקבות שתיית היין הם עשו דבר שהיה עשו, השם לא ביקש מהם, הקריבו אש זרה, וזה בעצם ראשי תיבות של כל של כל העבירות שהם עשו. אז בנות יקרות, אנחנו רואים כאן, ולכן נגלה לו, אז איך יודע רשי שעל פי זה בעידם אהרון נגלה השם ישירות לאהרון הכהן בפרשת שטויי היין? כי כתוב במסכת שבת דף לעמד עמוד ב', אין השכינה שורה מתוך עצמות. זאת אומרת, השם לא יכול להיגלה, שכינה לא יכולה להתגלה על אדם, אלא אם כן הוא שמח. אנחנו רואים את זה באלישע הנביא, שהוא מנגן בשביל שישרה עליו השכינה. דוד המלך מנגן על מנת שיכתוב תהילים, שתשרה עליו השכינה. זאת אומרת, צריך להיות בשמחה בכדי שישרה השכינה. זאת אומרת שאהרון הכהן לא התמרמר על הקדוש ברוך הוא, שהוא חסר עונים לגזרה של הקדוש ברוך הוא בליבו, אלא הלב והפה היו שווים. וידום אהרון, כי הוא קיבל את הגזרה של הקדוש ברוך הוא באהבה, בלב הוא קיבל באהבה, ומזה אנחנו יודעים, לכן נגלה עליו הקדוש ברוך הוא ונתן את פרשת שטויי היין. יתרה על כן, אומר רבנו יעקב בן אשר בעל התורים, אומר דבר מאוד יפה, בכל המקרא כולו מצינו רק שתי פעמים את המילה וידום. אחת זה בפרשת שמיני, וידום אהרון, והשני בספר יהושע פרק י' פסוק י' ג', וידום השמש, שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. הולך יהושע ונלחם
במלכי כנען, ואז הוא מבקש מהשם שהשמש תישאר במקום, והוא אומר שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון, וכתוב אחר כך ויהי דום השמש. לכן אומר רבנו יעקב בן אשר בעל הטורים, דבר זה בא לרמז לנו שלהשיג מדרגה של ויהי דום אהרון, כששני הבנים שלו מתים בבת אחת, בשנייה אחת השם שורף אותם, הוא דבר יוצא מגדר הרגיל. הוא כשם שבידום השמש הוא מאורע יוצא מגדר מן הכלל, זאת אומרת מאורע מעל הטבע, כך גם בידום אהרון. כי זה פועל מעל הטבע. זאת אומרת שצריך ממש להיות שלם עם הקדוש ברוך הוא, בלב ובפה. כי בלב נמצא הרגש, האמוציות נמצאות בלב. ובאנו בכדי להשתלט על האמוציות ולחשוב בבחינת כל דוד רחמן על איתה בביד. ואז אנחנו רואים שיש דבר נוסף, ויש דבר, אומרים חז"ל, יש דבר נעלה יותר, שהוא מעולה יותר, שנאמר בדוד המלך, פרק למד, בשיר חנוכת הבית לדוד, פרק למד. אומר דוד המלך, למען יזמרך כבוד ולא ידום. אומר היה וידום אהרון, אבל אני עם כל הכאב וכל הצער, אני לא ידום. אני אמשיך להלל, לשבח ולקלס את השם שלך, השם. אני אמשיך לעבוד אותך בלב טוב ושמח. אז זה נקרא שיש דבר שנאמר בדוד המלך, שהוא גדול ממה שנאמר אפילו באהרון הכהן. אז בנות יקרות, עכשיו אנחנו נראה, אך לאחר מכן אומר משה רבינו, ואחיכם כל בית ישראל יפקו את השריפה אשר שרף השם. אז בואו נסתכל, רש"י אומר, מכאן שצרתם של תלמידי חכמים מוטלת על הכל להתאבל עליה. כשיש צרה לתלמידי חכמים, הם נחשבים, אומר מעם לא איזה, נחשבים יד ימינו, יד ימינם של ישראל. כי הם בעצם הדעת של עם ישראל, לקשר אותם עם הקדוש ברוך הוא. ולכן צרתם של תלמידי חכמים מוטלת על הכל להתאבל. כולם צריכים להשתתף בזה. ואנחנו רואים את זה עכשיו בארץ. ונשאלת, אז מפני מה משבחים חז"ל את אהרון שהבליג על אסונו במות בניו, ודורשים על הכתוב וידום אהרון, מאחר והוא שתק והוא קיבל שכר על זה, כי הקדוש ברוך הוא ישירות, השכינה נגלתה עליו, והקדוש ברוך הוא ישירות נתנו את פרשת שטויי היין. ולכן, כי נתייחד עמו הדיבור, אומר רש"י. אז על זה, משיב על זה רבי שאול נתנזון על השאלה הזאת, דבר מאוד יפה. לגבי אהרון זה אבל עצמי. זאת אומרת שגזרה, יסורי הפרט, חייב אדם לקבל באהבה, כמו שראינו בשולחן ערוך. שאדם חייב לברך על הרעה כמו שהוא מברך על הטובה. זאת אומרת שמברכים על החוסר טוב כמו שהוא מברך על הטוב. כי זה יסורי הפרט, הוא צריך לקבל באהבה. לקבל את זה באהבה ולבקש מהקדוש ברוך הוא שימחל לו וימחל בזה על כל עם ישראל שהוא מקבל את היסורים באהבה. לכן משבחים חז"ל את אהרון. אבל בנות יקרות, לעומת זאת, כלל ישראל, לגבי כלל ישראל, אז זה היה כל עם ישראל שהיו, כשמתו נדב ואביהו, זה היה יבלו של אהרון, כי זה שני הבנים שלו. אבל כל יתר ישראל, מבחינתם זה יבלו של הזולת. וכשאדם רואה שאדם אחר יש לו עינויים ויש לו איסורים ויש לו אתגרים שהם לא פשוטים, לכן יסורי הזולת אסור לקבל באהבה. צריך לקרוע את השמיים ולבקש מהקדוש ברוך הוא שהשם ישמור על עם ישראל וירקח את הדינים מעל עם ישראל, ולהתפלל בשביל עם ישראל, בכדי שהקדוש ברוך הוא יעזור להם ויוציא אותם מהצרה שהם נמצאים בה, ולעשות כל מה שאפשר להקל עליהם. אז לכן אדם פרטי בצורה אינדיבידואלית צריך לקבל באהבה את האיסורים, ולא חס ושלום שיהיה לו איזשהו כעס לקדוש ברוך הוא, על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, לדעת כל דוד רחמן על איתה בבין. הצור תמים פעלו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול צדיק וישר הוא, כי השם רואה את כל התמונה.
אבל כשמדובר בצערו של הזולת, אסור לקבל את זה באהבה, אלא צריך לבקש, להתחנן לפני הקדוש ברוך הוא, שיקל על אותו אדם, שיעזור לאותו אדם, וכמה שאנחנו יכולים לעשות בשבילו לעשות. לכן זה בסייעת הדשמיה, צריך להתייחס לזה. יותר, יתר על כן, אומר על זה מעם לועז, כשאדם מקבל את יסוריו באהבה, כשהם באים, אז כשם שהם באים כך הם הולכים. למה? כי כשאדם מקבל את יסוריו באהבה, אז הוא מודה על האמת. כתוב, מחסף שב לא יצלח, אומר שלמה המלך במשלי, ומודה ועוזב ירוחם. אז כשאדם מקבל באהבה, זאת אומרת שהוא אומר, עצור תמים פועלו ככל רחב משפט. אל אמונה בין אבל צדיק וישר הוא. וכל דוד רחמן על איתיו אביד, אין עוד מלבדו. זה מה שהוא בעצם אומר, כשהוא מקבל באהבה, כשאנחנו מקבלים באהבה את היסורים שלנו. ואז מה קורה? מיד הקדוש ברוך הוא אומר למהלכי החבלה לא לגעת באותו אדם, כי הוא מודה על האמת, מודה ועוזב ירוחם. ואין לו טרוניה חס ושלום כנגד הקדוש ברוך הוא, שהוא אין לו שום טרוניה נגד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, כי השם יודע מה הוא עושה. אז זה על השם לדעת מה הוא עושה, ולנו להאמין שכל דוד רחמן על איתיו אביד. אבל אם אדם מתקשה בצערו, עד רבה, אז יסורים הולכים ומתגברים, לא עלינו. כשאדם בוכה ביותר מהזמן שהוא צריך לבכות, ואדם למה ולמה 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 שלא נדע, מה שקורה, מיד פותחים לו את הספר למעלה, את הספר שלו. למה? כי הקדוש ברוך הוא נוהג איתנו לפנים משורת הדין, כי הוא יודע שאנחנו אפר ואפר. הוא יודע שאנחנו לא מסוגלים לעמוד בדין אמיתי, בדין הקשיא, אז הוא נותן לנו דין הרפיה, דין יותר קל, ואז בזה הוא מציל אותנו מייסורים אחרים. אם קיבלנו את זה באהבה, ואמרתי חטאתי, אביתי, פשעתי, קיבלנו באהבה, מיד אי אפשר, מלאכי המשחית לא יכולים לגעת בנו, כי עודנו על האמת. ואפילו אם זה לא אנחנו, אם זה דורות קודמים, אנחנו, הרי כשאנחנו עושים בידוי, חטאנו, אבינו, פשענו, אנחנו אומרים ברבים. אז אנחנו מתבדים על כל מה שגם לפנינו עשו. אבל אם לא, זאת אומרת שאנחנו חושבים שההנהגה של הקדוש ברוך הוא היא לא ההנהגה של צדק חס ושלום, ואז פותחים לנו את הספרים, ואז נותנים לנו, הדין הופך להיות לא עלינו, לא עלינו, יותר ויותר קשה. לכן, קודם כל אדם יבדוק את עצמו, זה בדיוק מה שקרה בפורים, בפורים, מרדכי ואסתר ראו, איזה גזרה ירדה על 127 מדינות תחת השלטון של אחשוורוש. אז במקום להגיד לו עשינו מה עשינו, הרי היה אוכל כשר בסעודה של אחשוורוש, מיד אמרו בואו נעשה מידה כנגד מידה, נהננו מהסעודה של אחשוורוש, עכשיו עושים תענית שלושה ימים ושלושה לילות בכדי לתקן ברוחניות את מה שעשינו לא טוב, ומאחר ותקנו ברוחניות והודו מודה ועוזב ירוחם, וכל דוד רחמן על איתיו אביד, מיד התבטלה הגזרה והיה ונהפוך הוא. יתרה על כן, בנות יקרות, אנחנו עוברים להספט של צדיקים. אומר על זה מעם לועז, לגבי הפסוק, ואחיכם כל בית ישראל יפקו את השריפה, מפה מורים אותנו, אומר מעם לועז, לעשות הספט על פטירתו של תלמיד חכם, כי תלמיד חכם שמת, הכל קרובם, הוא יד ימינם של עם ישראל. כל עם ישראל זה גוף, תלמיד חכם זה היד ימין שלהם. ולכן נחשבים כל עם ישראל קרוביו של אותו תלמיד חכם. ויש על כולם חיוב לעסוק בהספדו ולפקוט ולשפוך דמע כעל אבדת מרגלית יקרה. ולכן אומר כאן הכתוב, ואחיכם כל בית ישראל יפקו את השריפה אשר שרף השם. כי היו בית תלמידי חכמים גדולים, נדב ואביהו, שנשרפו באש. שכל מי שמצטער את פטירתו של צדיק, מתכפרים לו אבונותיו. ולכן הצטווינו לקרוא בפרשת אחרי מות ביום הכיפורים. כדי שישמעו אנשים מפטירת נדב ואביהו והצטערו על כך, שכל המצטער על חיסרון הצדיק, ובפרט מי שמוריד על כך דמעות, מוחלים לו כל אבונותיו ומכריזים עליו בשמיים, ושר אבונך וחטאתך תכופר. ישעיהו פרק ו'.
אז בנות יקרות, ולכן אנחנו קוראים פרשת החרימות, זה אחת הסיבות שקוראים אותה, בכדי שאז אנחנו נבכה על הצדיקים, ועל ידי זה יחופרו, הם עוזרים לנו לחפר על עוונותינו, ואנחנו מקבלים על עצמנו כמובן לחזור על זה, ומלבד זאת יש לו זכות שלא ימותו בניו בחייו, ועליו נאמר, יראה זרע יאריך ימים, וכל מה שאתם שומעים, בכל מה שאתם שומעים אומרים שמיתת הצדיק מכפרת על הדור, זה דווקא אם כולם מצטערים על מותו, מבקים אותו ושופכים עליו נאות ומספידים אותו בלב ובנפש. כי מותו של צדיק דומה לחולה במחלה מסוכנת מאוד בכל עבריו. זאת אומרת, ובא רופא בודק אותו ואומר שצריך להקיז לו דם מזרור, וכשהקיזו דמו נתרפא תוך כמה ימים. אף הצדיק כן, כי הצדיק דומה לזרוע ימין של הבריות, ושאר העם דומים לשאר עברי הגוף. וכשראה הקדוש ברוך הוא שבני הדור חולים, כי יש חולי הנפש ויש חולי הגוף. חולי הנפש זה חולי המידות, זה חולי זה שלא רואים את האמת בעולם הזה, שיש בעל הבית לעולם ושצריך ללכת בדרכיו של הקדוש ברוך הוא. וכשראה הקדוש ברוך הוא שבני הדור חולים על ידי עוונות מרובים, אז הוא מגיז את זרועם שנוטל מהם הצדיק, וכך מתאפים שאר עברי הגוף שהם שאר העם, כי הם בוכים על זה שהם את הצדיק, ועל ידי זה הם מקבלים מוסר לעצמם לחזור בתשובה. ולכן כתוב בישעיהו פרק נ"ג, והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו. זה משיח שסובל את הסבל שלנו בגלל העוונות שלנו. כי הצדיק הוא מוכה ופצוע מעוונותינו, שאלו היסורים שיש לצדיק, ובהקזת הדם של הצדיק יש רפואה לעוונותינו. ומאחר שפטירת הצדיק דומה להקזת דם, אם כן כשם שהקזת צריכה להיות בגוף החולה, שבוודאי לא העיל הזה אם יקיזו דמו של חברו, לכן אנו צריכים להיות כולנו גוף אחד, כדי זאת אומרת לאהוב אחד את השני, שנהיה כאיש אחד בלב אחד, כדי שיחשב שהקזה שנעשתה בגוף החולה ממש לפטירת הצדיק תחשב, וכולם מצטערים עליו ובוכים עליו, נחשבת מיתת הצדיק כרפואה לכולנו, כי על ידי זה אנחנו חוזרים בתשובה ועושים רצונו של הקדוש ברוך הוא. בסייעתא דשמיא שזכות נדב ואביהו תגן עלינו ועל כל עם ישראל, ונזכה כולנו לקדם פני משיח צדקנו ברחמים ובאמון במהרה בימינו אמן. אליהו נביא זכור לטוב, לעולם יפרד אדם מחברו בדבר הלכה יחיד, ורבים הלכה כרבים. אחינו כל בית ישראל נתונים בצרה ובשביה, עומדים בין בים ובין ביבשה, המקום ירחם עליהם ויוצא מצרה לרווחה ומאפלה לאורה ומשיבוד לגאולה, השתא בעגלא בזמן קריב, ואמרו אמן. שנייה, אני אסגור את האחר.